מהשמיים. מספיק. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. יישר כוח. טוב. אנחנו נמצאים, מורי ורבותיי, יהיו הדברים לעילוי נשמת שולמית רחל בת מזל, בעזרת השם יתברך, תעמוד בתפילה כל עם ישראל ועליכם, שזכה כולנו לשנה טובה ומבורכת, אמן, כן יהי רצון. אנחנו נמצאים היום ממש בימים מאוד גדולים. הימים האלה נקראים עשרת ימי תשובה. אם הבן איש חי אומר שדקה בחודש אלול שווה בעיניו כחודש, מה בן איש חי יגיד על דקה בעשרת ימי תשובה? דקה בעשרת ימי תשובה, דקה בחודש אלול שווה בעיניו כחודש. שמעתי בשם אחי, הוא אומר בשם פלא יועץ, הוא אומר שווה ככמה חודשים. ידוע מה שהרב עכשיו אמר, יחיד שעושה תשובה, מתפלל בזמן הזה, זה כמו ציבור. וכידוע מה שאמרו רבותינו, אדם עכשיו ביום, השם זכה אותנו רק שנדבר ונקיים, מי שנזהר היום, תיקן את כל ימי חמישי של השנה. עכשיו, שליל שישי, זה דבר מאוד גדול, ליל שישי דבר מאוד גדול, לא כולם זוכים לקום ליל שישי. מי שיזכה ליל שישי הזה, השם זכה אותנו, להיות ער רוב הלילה, כמו שאחי עושה תמיד כל שבוע, בנהר, בנהר שלום, בכותל, אז זה יתקן את כל הלילות שישי. ידוע מגן אברהם מסטריק כותב שמי שילמד בתענית דיבור בליל שישי נחשב לו בשמיים כצם משבוע לשבוע תענית הפסקה. שמעתי בשם הרב מועדב מצפת שהוא אומר שמגן אברהם מסטריק כותב שאדם שהוא ער בליל שבת, בליל שישי, לא ליל שבת. ליל שבת זה מעלה אחרת, והוא לומד בלילה בתענית דיבור, נחשב לו שיתענה שבוע שלם לילה ויום. אז מי שהערב השתדל לא לבטל, לפרט בחורים שמחזיר אותי בתשובה, מטיילים בכל מיני מקומות לא טובים. אז מי שעכשיו יתקן את הליל שישי הזה, יתקן את כל הלילות שישי. אז כמה שחשוב הליל שישי הזה לתקן אותו. יום שישי זה תקן את כל ימי שישי. שבת זה גם שבת תשובה, שבת של עשרת ימי תשובה, ושבת מאוד גדולה. ושזה כוח מאוד גדול השבת הזאת, אכן כל אחד ישתדל, גם אלה שלא שומרים, שמחזיר אותם בתשובה ואותנו ביחד, שיתאמצו מאוד השבת הזאת, שבת תשובה, שבת תשובה יותר גדולה מיום הכיפורים. שבת, והרבה יותר גדול ביום הכיפורים. יום לשנה. ביום ראש השנה, שמעתי מאחד שבא ללמוד, מקובל עם אבא שלי קבלה, הוא אמר דבר יפה מאוד. הוא אמר שבספר תומר דבורה, אני לא בדקתי כמה פרקים, אומרים זה משהו, זה כנגד יג מידות של רחמים, אבל אפשר לחלק את זה לעשרת ימי תשובה. למה? מה העניין עכשיו לחלק את דווקא את יג מידות, את ספר תומר דבורה, לחלק את ספר תומר דבורה בזמן הזה של עשרת ימי תשובה? אז כידוע שעכשיו בעשרת ימי תשובה נפתחים כל 13 מידות של רחמים. לכן מאוד חשוב ללמוד את הנושא, את ספר תומר דבורה, שהוא מדבר על יג מחילן דרחמה, שזה זמן מאוד מאוד גדול עכשיו. יש כוח מאוד גדול בספר תומר דבורה, שכידוע ששם זכה את כל עם ישראל בעזרת השם יתברך. מי שלומד ספר תומר דבורה, אף יהודי בעזרת השם יתברך, לא יהיה לו שום צרה ושום בעיה, ינצל מהמחלה הקשה שלא תהיה באף בית בעזרת השם יתברך, וכולם ינצלו מהדבר הקשה הזה. ספר תומר דבורה כדאי כל יום שאדם מקבל עליו
לקרוא בספר הזה, ספר נפלא ביותר, נפלא ביותר, וזה דווקא פלא פלאים חברים, למתי זה טוב? דווקא עכשיו. עשרת ימי תשובה, יש כוח גדול מאוד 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 מאוד, דווקא ללמוד ספר תומר דבורה, עושה תיקון מאוד מאוד גדול לספר הזה. לכן כולם השתדלו בספר הזה. יש עוד דבר, כולם רוצים סגולות. סגולות, סגולות אמיתיות. אמרתי, אנשים לא מבינים שיש שמר הבא, המדרש מביא, שבוע שעבר דיברנו בזה בפרקי חלות, שרבי ישמעאל, כהן גדול על השמיים, תפס אותו המלאך, אמר לו, תדע לך שכל יום מתחדשים לגויים איסורים קשים, ושיהודים נכנסים וקוראים מאש שמר הבא בכוונה, לא נותנים לאיסורים לצאת. אנחנו, המרת אמנו העיקרה, נלקחה ביום ליל שישי, בשעה 8 בבוקר, עליה שלום, נלקחה זה היה פלא פלאים. אנחנו עושים משמר בישיבה, עשרות בחורים, גם אני וגם אחי. בשעה שסיימנו את המשמר, את הלימוד, ממש בנצח חמה, שכולם הפסיקו ללמוד, אותו רגע התחיל לקרוס כל המערכות. זה פלא פלאים. ושסיימנו את התפילה, 2 מקרא ו1 תרגום, טבילה במקווה, סיימנו את הכל, אותו רגע היא נפטר. זה פלא פלאים. ראיתי בעלים מה זה כוח התורה. ברגע שכולם למדו בלילה תורה, לא קרה כלום. שסיימנו את הלימוד, אותו רגע התחילה ההידרדרות. הגיע הזמן כמובן, אבל רואים מה זה כוח של תורה, איך התורה יש לה כוח. ואז קבענו את הלוויה ב-12:30, איך קבע? וזה יצא באחד. מה התברר? שאף יהודי לא ידע מצרות. היה איזה, אינני מכיר את הסיפור מקרוב, אבל מה שאני שמעתי, שמועות, שהיה איזה אחד שהתארס, בחור שהתארס עם בחורה, ועברו כמה ימים, לא יודע, מיום האירוסין, והוא נסע באיזה מקום, לא יודע איפה, ונפצע אנוש בתאונת דרכים, ובאותו יום הוא מת, היום הוא לפני זה, ובדיוק היה הלוויה שלו לפני זה, בחור בגיל 25, משפחת אקר, ומסכנים, כל המשפחה ליוו אותו, אז כל הלוויה התעכבה בעוד 30 דקות. אמרתי, תראו מה זה, מתי זה נגזר? ראש השנה שעבר. חתן, חתן. לא עליכם, לא על אף אחד מני ביתכם, שאף יהודי לא ישמע דברים כאלה. חתן, קוראים, הקדוש ברוך הוא רק מראה לנו, מראה לנו. מה זה יום הדין? מי לא יראה מי לא יראה מיום הדין שבא? מי לא יראה? הנה, רואים, אנשים צעירים. גם בערב ראש השנה, אותו ענק שבענקים, היה מוסר הרבה בשכונות הבוחרים פה, שיעורי מוסר, רבי אליעזר בן דוד. ענק שבענקים, בן מוסר ענק, הלך בערב ראש השנה עם גם הרב גדסי שם, יהודי מבוגר, המבוגר, יש אחד זקן, הרב גדסי הזקן, מילעד גם נפטר, עוד ראש שיבת תפרח, אחד שלשעבר, הרב גולמן, גם הלך לבית עולמו, הרבה הרבה ענקים. ומה שקיבלנו, שיש מאוד חסד בעולם, ואני מדבר בעדינות, וצריך למתק את מידת הדין, וצריך הרבה, ושאלתי כמה אנשים, מה הדין כל כך בשמיים? ואמר לי יהודי גדול, שזה בגלל האייפונים. איך הוא אמר לי? יש כתרו גדול מאייפונים. וצריך לחזק, הרבה הרבה להיזהר, לחזק בכל מקום שאנשים, דיברנו שבוע שעבר שזה פרשת העקדה, ביום הראשון, יום הראשון של עשרת ימי תשובה, מה אנחנו קוראים על הבוקר? פרשת העקדה. רוצים לעבור את הדין? תעשה עקדה. מה זה העקדה? אברהם אבין לקח את הבן שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא ביקשתי שתעקוד את הבן שלך, ביקשתי שתעקוד את האייפון. ביקשתי שתעלה לי לעולה, קורבן, את המוגן, את המפוקח, את התומך כשר. את הבן שלך, אתה אומר לי, אתה מוכן. בוא, לא ביקשתי את הבן, ביקשתי את האייפון. בוא תביא את האייפון, תעשה אותו עקדה. בוא נראה אותך. רבותיי, זה באמת העקדה הגדולה, שצריך לעקוד את האייפון, לקחות את הבית היהודי, שלא פשוט. אמר לי איזה פעם, שמעתי בשם זה צדיק נסתר לפני עידן ועידנים, אמר לי שהוא זכה פעם להיות בראש השנה, להגיע ברגל, לא יודע איך, עד קברה של רחל. הוא שמע את רחל ממש אימנו, אחד מהצדיקים הנסתרים שבדורות קודמים, שמנעמת וצורחת וצועקת צעקות גדולות איך להגן על עם ישראל.
הוא אמר בזמנו, אם אדם היה שומע את הצער, יכול לקבל התקף לב. והרחל אמנו היא צורחת. ביום ראש השנה צרחות נוראות, למה היא רואה את הגזרות שבאות על העולם. ותדעו לכם, קהל יקר, שאתם יש לכם כוח למנוע את הצעקה של רחל אמנו. מי ששומע אותי ומי ששומעת אותי, להתחזק בכבוד הבעל. מאוד, חזק מאוד בכבוד האישה, השם זכה אותנו. לא לעשות את המלחמות האלה, לא לריב בבית, השם יעזור לנו, שכולנו נוותר, להיזהר במחלוקות, שכמה המחלוקת זה חלק מת. היה יהודי יקר, שהיה מבוגר, ומאוד כאב לו, שלא הולך לו, כמו הרבה נשים וגברים. מה הוא יעשה? בצר לו, הלך לסטפלר, זכרונו לברכה. אבא של הרב חיים קניבסקי. כתב לו מכתב, שם שלו, יעקב בן שמואל למשל, נא לברך לזיווג. הרב אמר שהמצב שלו קשה, של הבחור הזה, והוא לא יכול להושיע אותו. הוא לקח רב אחר. אמר לו, תכנס לסטייפלר, תגיד לו. בא בצורה אחרת, אומר כבר היה השם הזה אצלי. אני לא יכול להושיע אותו. עוד אדם גדול. הרב, בחור הזה, בחור רגיל, בחור ישיבה. למה אפשר להושיע? אינני יכול להושיע אותו. ישב הבחור חברים וחשב, מה הוא עשה? פלא פלאים, בואו תשמעו קהל יקר, קהל קדוש. התברר שלפני כמה שנים הוא יצא עם מישהי, והוא לא מצא חן, לא מצא חן בעיניו, בסדר, תגיד לה לא. אבל כל הפגישה הוא הראה לה פנים שהשם מרחם. בסדר? והוא פגע בה בפגישה. הוא חשב שמה הפגיעה שהוא פגע בבחורה הזו, זה גרם לו שנסגרו שערי שמיים. מה הוא עשה? עברו כמה שנים, הרים טלפון אליה. אתה נשואה, לא נשואה, אינני יודע. הרים אליה טלפון ואמר לבחורה הזו, שהוא בפגישה פגע בה, הוא לא רצה אותה. אז היא אמרה לו שבאמת מאוד נפגע ממנו, ואחרי שהוא הסביר לה שהוא כבר כמה שנים רווק, ולא הולך לו, והיה אצל הסטפלר, אבא של רב חיים, ואומר, אי אפשר להושיע אותו, הוא בקש מן המחילה, בכה, אמרה, אני מוכלת לך. מה הוא עשה? עשה ניסיון. הלך עוד פעם לסטפלר. יום למחרת, כמה ימים אחרי, הלך לסטפלר, רשם את השם שלו, יעקב בן שמואל, דוגמה, מבקש ישועה. ואמר לו, בקרוב, כך קטע, בקרוב יהיה לך ישועה. בקרוב, פלא פלאים, תוך שבועיים, הבן אדם, כמדומני, סגר בורט. אומר, תראה מה זה שפוגעים, השם יחזיר אותי בתשובה. מה זה שפוגעים? מראתי מי שהלכה בערב, ערב שבת, והיא הייתה מחלנית וסלחנית, ולפני משורת הדין הייתה מבטרת לכולם. היה אחד השכנים שם באזור רחוק, ששנים עשה בלגן. והוא חטף את המחלה ואמרתי לאמא, איך היא הצטערה, איך היא התפללה. וכל פעם הייתה שואלת אותי, היא שנים, הייתה לא יוצאת מהבית. הייתה יושבת ולומדת, מתפללת, מסדרת את הבית, רק אם אין שמחה הייתה יוצאת. היום איש לא יכול לעשות את זה. אישה, אמנם הייתה בוגרת, לא לצאת מהבית, לא לראות את הרחוב, אין, ממש, לא יוצאת מהבית, שנים. מה עושה יושבת ולומדת תורה? הייתי בא בליל שבת, אחרי האוכל לראות שהכל בסדר, הייתי פותח את הדלת בשקט לראות שהכל בסדר. הייתה שקועה בלימוד ולא הייתה שמה לב שנכנסתי לבית, לבדוק. ממש שקועה בתוך הלימוד, תוך הספר, יושבת ולומדת. לפעמים היה שעה 10-11, הייתי אומר לה מרוחם. אמרתי, אני עוד יכולה ללמוד תורה. אז ממשיכה לשבת ללמוד תורה. 11-12 בלילה, אנחנו בשעות המאוחרות של הלילה כבר עייפים. אישה לא חייבת בדברי תורה, יושבת ולומדת. כל ערב שבת, אחי הרבנה מביא לה ככה קבוצה של אלונים. יוסף מביא לה, מביא, מחמדים את הרם. אם הייתה שבת ששכחו, איזה צער היה לה, מה נעשה כל השבת? אלון של אחי עוברת אותו מקצה לקצה. עברה 10, 20, 30 פעם, פחות, לא יודע, את כל מעם לא עז, כל מעם לא עז של חמישה חומשי תורה. היא הייתה דורשת במקום הרבנית שרם, בזכרונה לברכה, ומחטאת את רגליים משיעור לשיעור. שיעור לשיעור. הייתה מוסרת הרבה שיעורי תורה לנשים. והייתה יודעת הרבה, לא יודע כמה, מדרשים, פירושים. היינו באים בליל הסדר, צריכתי לעשות איתם 33 שנה ליל הסדר. והייתי אומר לחידושי תורה ולהורים, את
איזה שמחה. וכאילו פעם ראשונה היא שמעה את זה, זה חידושים שחזרת אליהם גם 30 פעם. 30 שנה, כל שנה היו חידושים שחזרתי, מאוד יפים. וכל פעם איזה התפעלות. מה, כזה חידוש יפה. איזה יופי, אתה רואה שהיא קורנת מאושר, האמא. איזה חידוש יפה, ושומעים, ובאים הילדים, ואומרים חידושי תורה. איזה אהבה לתורה. בחודש וחצי שהייתה בבית חולים, אז באתי בבין הזמנים, אמרתי לאמא, הישיבה שלנו זה מהיחידים שלמדו בבין הזמנים. וכל פניה קרנו באושר. איזה שמחה, אמרתי, מה? למדתם תורה בבין הזמנים, כל הישיבה. איזה שמחה. אישה אחרת, זה מעניין אותה כל כך. למדתם, לא למדתם, מה עשיתם? שמחה הגדולה שלמדו תורה בבין הזמנים. וזה אהבה לתורה. היינו מתפללים אצל הרב שרעבי, אבא היה מאיר אותנו בשתיים בלילה, בליל שבת. ותמיד האמא הייתה שמחה. ואם לא היינו קמים, אז אבא ממשיך. אחד הילדים קם, רוצה ללכת, מפחד. שתיים בלילה, שתיים וחצי, שלוש. הייתה קמה, מלווה את הילד, עד קרוב לחלק מהדרך של הרב שרעבי. הנה אני עכשיו מסתכלת, הילך. ילדים בגיל 8, 7, 8 היינו, ילדים קטנים. 2, 3 בלילה היו מהירים אותנו לך ללמוד. אישה אחרת תגיד, מה אתה מהיר את הילד בשעה כזו? בגיל 2 אתה מהיר, בשעה 2 אתה מהיר ילד בגיל 7-8, שילך לבד ברחוב? מה פתאום? מתי חוזרים מהרב שרעבי? עם כוונות? 10. מה היה? לא היה שעון חורף, היה שעון קיץ. לא היה מושג ששעון מכילה, שעון קיץ. היה כל הזמן שעון חורף. זה מה שהיה השעה, השעה הייתה מוקדמת. איזה שמחה, איך לחכות לאבא במשך עשרות שנים. אדם שתפס סידור הרשש עשרות שנים לחכות עם האיחורים, ליל שבת, זה קידוש בכוונות, זה המוציא בכוונות, זה לעשות כוונות, זה לא ברוך אתה השם מציל לכם מן הארץ. זה לאט לאט, איזי איזי. קידוש, ממש בכוונות. בסבלנות, 10 ילדים קטנים היינו בחדר לגדל אותנו, והיה תנאים של פעם, לא היה כמו היום, מקררים, דברים כאלה. היה תנאים קשים, היה עניות. ואפילו אחי, קריאת שמע למיטה, כל הלך חצי שעה, מורבי. איזה סבלנות, הכל. תיבדל לחיים טובים. והאימא מחכה בסבלנות. ובאיזה עניות, תבינו, לפני 50 שנה, מי עשה מלדים את תלמודי תורה? בישיבות. זה היה דבר נדיר. זה דבר נדיר, פרד בשכונות ההם, ואנשים היו צוחקים, והאימא הייתה כצוק קטן. מי שהיה צוחק לא הייתה מכנסה אותו לבית. הייתה משתדלת להרחיק אותה מהבית. אפילו היה אדם קרוב משפחה, ואם היה צוחק, לא נכנס לבית. הייתה חזקה. כששמעה בשם הרב שרעבי שפאה אסורה, יהיה לה פאת פוני, באנו לבית, היא שרפה את הפאה לפני כל הילדים. את הפאה לפני כל הילדים היא שרפה. שנבין כמה פאה חמור. שמעה פעם אחד מהרב, ומאז לא שינתה. אין מיני למינים ולמלשינים, הכל צניעות, הכל... איזה ויתור, איזה מידות, איזה בן אדם לחברו. שאתה במושגים שהם הבינו כמובן, היו סוף כל סוף, לא למדו בישיבה. אבל מה זה ויתור? מה זה לחיות בפשטות, בצניעות? אנחנו קצת הצטערנו שעשו את זה בבית. ובאו אנשים לבית של האמא והאבא, ראו את הפשטות. איך הורים ככה חיים בפשטות כזו, מראשי ישיבת המקובלים בעולם, באיזה פשטות של בית. אנשים אמרו לי, למדנו מוסר רק לראות איך הרב והרבנית היו גרים. למדנו מוסר רק לראות את זה. איזה פשטות, איזה צניעות, והכל באיזה ענווה. וגם הייתה עושה גם הרבה שלה, הייתה משתדלת גם בשלום בית, בין זוגות. גם לא הייתה מגלה מה היא יודעת. אבל רק אתמול נודע לי, זה פלא פלאים, שר כוח, אתמול נודע לי, שהיה תקופות שהייתה נוסעת לרבי ישראל אבוחצירא. היה לה בקשות, הייתה נוסעת, הייתה רב שרעבי, אבל גם הייתה נוסעת לרבי ישראל ורבי מאיר. והייתה אומרת שלא לדאוג לה היא עד שהיא תיסע, בתנאים של פעם, לפני עשרות שנים, 40 שנה, משהו כזה, עד בבא סאלי, ולא הייתה תחבורה של היום, עד נתיבות, ולחזור, זה לא היה כמו היום, אז ייקח זמן. היינו רואים, החיות היו רואות שהיא חוזרת מהר. אז היו שואלים אותה, אמא, איך עשית כל כך מהר? אז היא סיפרה לאחד האחיות, זה פלא פלאים. תראו, הכל היה בצניעות, מעולם לא ידענו את זה, רק אתמול אני נודע לי. שהייתה מגיעה לבבא סאלי,
ואבא סאלי היה קורא לשמש, ואומר, יש פה אישה שהיא כך וכך וכך, תגיד לה, תעצור את כולם, מיד תכניס אותה לפה. היה אבא סאלי סוגר את הווילון, רבי מאיר, אומר לה, מה באת? מה את רוצה? תגידי לי את כל הבקשות שלך. שמע, אמר לה, עכשיו תסיד הבית. היה עוצר את כל הקהל, כל הקהל, לא היום, לפני 40 שנה, יותר, לא יודע כמה זמן, עוצר את הכל, והיה יודע ברוח הקודש שהאימא הגיעה מעולם, ואף פעם בחיים אימא שלי לא סיפרה דברים כאלה. בחיים. חשבו אותה אישה פשוטה. חשבו אותה אישה פשוטה. אתה יודע דברים, קחנו את הבת, אמרתי לה, תברכי אותה שתהיה קלה. אז היא אמרה לבת שלי כך, היא אמרה לה, תשמעי, בקרוב בעזרת השם תמצאי בן זוג, אבל בחתונה אני לא אהיה. אמרתי, בא לי, אני כבר בחתונה, לא אהיה בחתונה שלך. אני כבר עד ראש השנה, כך היא אמרה לאחד הבנות, אני בראש השנה כבר לא אהיה בעולם הזה, אני כבר עולה לעולם העליון. והכל ככה פשטות, בלי להתבלבל, אתה יודע את הכל. אה? זה הסבתא. סבתא שלי הייתה פיגוע וניצנה. וזה אימא, האימא, ידעה הכל. היה איזה מישהו מהמשפחה, כאן אף ילד לא התחתן אצלו. אחד הקטנים. אז היא אמרה לא ככה, היא אמרה, אני אפטר מהעולם, אני אפעל בשמיים שכולם התחתנו. הוא אומר, זה יהיה בשיירה. והיא אמרה לילד הזה, היא אמרה לו ככה, את תחשוב שאתה תפסיד, הרי האחים שלך, באתי לחתונה. אני אבוא לכל חתונה, מההתחלה עד הסוף, היא אמרה לאותו בן או בת, לא משנה, ותדע לך שאני בחתונה, גם אני אתגלה ואני אראה לך שאני הגעתי. שאתה תראה שאני באתי. כך, פשוטות. אנשים פשוטים. אבא שלה היה קשור לסנדלר. כל הצדיקים הנסתרים. היא זכתה לראות הרבה צדיקים נסתרים, למה הם היו מאוד קשורים אליהם. לכן הוא זכה במורבי, כתוב מי שמחבט על מדי חכמים, זוכה לחתן תלמיד חכם. שהם תן לו אריכות ימים, אחד בסדר גודל כזה, זה רק על ידי שאדם זכה, לא יודע איזה זכויות יש לו בשמיים, לזכות לחתן כזה. לא סתם. שהיה דבק בכל מיני צדיקים שאפילו אנחנו לא זכינו להכיר אותם. עוד הוא היה מכיר למורבי את הצדיקים הנסתרים. יהיה לוקח את מורבי ואומר לו, זה, אתה רואה, זה הצדיק הזה, ונראה לך, זה הצדיק נסתר הזה. הוא היה יודע הרבה. ברור, אין לנו ספק. שמנוחתה עדן, אלפים, אלפים, ממש אי אפשר להאמין, עד שלוש, ביום שישי, עד שלוש, הספדים, עד שלוש, בלילה. ותמיד, אני לא שמעתי, אבל ככה היו אומרים לי, הייתה אומרת, אני רוצה להיפטר ממש בערב, ערב חג, או ערב שבת, כדי לא להטריח שישבו על הישיבה. ומי ששם לב, זה היה שלא יהיה ביטוט תורה. למה ברוך השם, זקים את הרבים, שלא יהיה ביטוט תורה. אז מתי נפטרה? דווקא נפטרה אחרי ליל שישי, אחרי כל המשמר, אחרי הכל, וכאחד לבית עולמה, בקושי אפילו היה זמן לשבת עליה. הכל כדי שלא יהיה ביטוט תורה. בקושי אפילו השבעה שעשו אתמול, זה היה בצום גדליה. הכל שלא יהיה ביטוט תורה. תראו מה זה, איזה שמחה היה לה שהולכים ללומדים תורה. איזה שמחה, איזה עוני גידלה את הילדים. איזה עוני, הייתה משיבה נשים, הייתה מדברת איתם על... עושה שלום ביניהם, משכנעת אותם. אני במקרה בשבת, ישבתי שם בקובלים אחרי התפילה, כבר כולם הלכו כמעט. השעה אחת, שם, קרא עוד קצת משהו ואני אלך. אז יש שיעור של נשים, של הרבנית זכרונה לברכה, שראה בי, ואמא שלי הייתה ממשיכה את זה, אחרי זה אחותי. עד שבאה הרבנית, אז זה כולם, קבוצה של נשים יושבות בחוץ. עד שאנחנו נצא, 11-11 ומשהו. ואני שומע אותן מדברות, מה הן אומרות? הרבנית, זכרונה לברכה, הם לא יודעים שאני הבן שלה. לא ידעו. אז הם מדברים. את זוכרת? מתחילות לדבר. איך תאי החזירה בתשובה? את זוכרת שהיא מסרה פה שיעור תורה? האם היא החזירה אותם, ואלה היא החזירה, והאם היא. והיא, וכיתתה רגליים, ודיברה איתם, והחזירה אותם בתשובה. כמה נשים היא החזירה בתשובה. כמה נשים היא החזירה בתשובה. ואיך, הייתה מהירה להם פנים, ומשמחת אותם, כל קשי יום, משתדלת לשמוע אותו, ופלא פלאים.
יאללה, מעלות ממש זכתה, מעלות גדולות. הדברים שאמרנו כאן, יהיה חיזוק, בעזרת השם, לאנשים, איזה פשטות היא חיה, באיזה צניעות, באיזה עוני גידלה את הילדים, בלי שפוני, בלי ענס, בלי שום דבר, שנים לא לצאת מהבית, כמעט רק אם יש איזה שמחה או משהו, רופא או רופאה, רופאה שהייתה צריכה, זהו. וגם לפני שלקח אותה בית חולים, נשבר לה הרגל, אז עד הלילה שיבנו אמבולנס, לא ידענו. מייחד נשבר לו הרגל, שוכה בבית, כולו צורח, שום דבר כמעט, לא דיבר שום מילה. שום מילה כמעט, גם כמעט ולא התלוננה, למה ומה ומי ומה, למה ככה היא סובלת, כלום. כמעט וכמעט, עוד פעם, אני לא דן בן אדם, לא הייתי 24 שעות עם האדם, אבל לקבל את הכל מתוך מדומיה, זה דבר עצום מאוד. היום, אמן, אמן. מה שכן, מה שכן מאוד חשוב, זה מה שאמרתי, נושא שהשם מרחם עלינו, בן אדם לחברו. בן אדם לחברו, היה פעם לפני שנים, הייתי במקובלים, ואז אני שומע איזה מישהי בחוץ מקללת רבנים. ואני יצאתי, הוכחתי אותה, ברוך השם, זכיתי לחטוף ממנה כמה אבנים, וזרקה לה סטנדרים, והלכתי. האישה הזו טענה שאני קראתי לה מילה של... לא הכי נעים, איך את מדברת על רבנים? אמרתי לה מילה, השם מרחם, אתם יודעים מי שפוגע ברבנים, הוא עצמו פרוץ. אז אתם יודעים מה אמרתי לה כבר. ואז, זה ברוך השם, והלכתי בלי לענות לה. היא לא פחות ולא יותר, אמרה את מרת אימי. שם בוגרת, אמרה לה כך וכך, כך וכך, הבן שלך קרה וכך וכך. אמא שלי, תראו מה זה אישה חכמה. אמרה לה, תשמיע, לא יודעת מי צודק. אבל תדעי לך שאת פגעת בתלמיד חכם. ואם את לא תבקשי מחילה מתלמיד חכם, זה לא יהיה לך פשוט. הייתה תלמידה שלה, הייתה בעל השיעורים שלה. כדאי לך ללכת לבקש ממנו מחילה. באתי אחד השבתות, האישה הזו מחכה שם. אמא שלך אמרה שאני אבקש ממך מחילה. אמרתי לה, אני מחלתי לך כבר באותו זמן, זה בסדר. אל תדאגי. אבל היא סיפרה לי ואמרה לי, תדע, זה הסתכלות של אישה, תראו איזה משקפיים היה לה. מה זה משנה מי צודק? את פגעת בתלמיד חכם? פגעת בו? זה דבר לא פשוט. איך את פגעת בתלמיד חכם? כשהייתי בא ליטול להורים ידיים, לא היו רוצים שאני אתן להם ידיים. אמרו, איך נשתמש בתלמיד חכם? אלא אם כן אין ברירה. הייתי אומר, זה כבד את אביך ואת אמך. בסדר. הייתי בא לבית, עומד. עומד בלא קומתי. היא לא היה נוח לה שאני עומד לה. מתזק, פסוק, לא, לא תעמוד. שב. ככה, כבד אביך ואת אמך, איזה... איך הם ברחו מכל גינוני הכבוד, כל הדברים האלה. אבל מה, אנחנו קראנו פרשת העקדה. כל אחד, כל בוקר מה אנחנו עושים, קוראים פרשת העקדה. מה, הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שתקרא פרשת העקדה. אני רוצה שתעקוד את הפה שלך. שאשתך תקלל אותך בבית. שבעלך יבזה אותך. שברחוב איזה נהג זרק לך איזה עריקה. בוא נראה אותך עוקד את עצמך בשותק. בוא נראה אותך עוקד וזורק את המכשיר הארור הזה שהיום היה פרסומת בשם הרב קניאבסקי. הוא אומר, רב חיים אומר, אני לא יודע אם אדם יכול לעבור את יום הדין, את יום הכיפורים, מי שיש לו מכשיר כזה. מי שלא קיבל אישור מרב, זה לא פשוט חברים. כדאי לרוץ לרב לקבל אישור. אם רב לא נתן לך אישור, אסור להחזיק את המכשיר הזה. היום ונורא, חברים. זה קורם כתרוג נורא והיום בעולמות העליונים. המכשיר הזה, המוגן, המפוקח, היום ונורא. היה בחור ישיבה, שאלו את המכשיר. הגיע למי? לרבי לעזר אבו חצירה. רבי לעזר צעק עליו, צא תמה מפה. אמר, אתה קורא לי בחור ישיבה, צא תמה? איך אתה קורא לי ככה? הלך, אמר לכולם. אמרו לו, על מי אתה צוחק? אתה יודע מי זה רבי לעזר? בעל רוח הקודש, רואה מסוף העולם ועד סופו. הוא ראה לך שאתה נובר באינטרנט. נו, מה אתה חושב? באתר היכרויות. אתה לא מסתכל שם להתחתן. אתה מסתכל כדי השם רחם להחזיר אותנו בתשובה. איפה אתה מסתכל? אמרו לו, אתה רוצה ניסיון? בוא נעשה ניסיון. בוא זרוק את המכשיר. זרוק את המכשיר, תלך לרבי לעזר אבו חצירה. כך הוא עשה. זרק את המכשיר, למחרת הגיע לרבי לעזר. אמר לו, בוא תכנס, בעל תשובה. בוא תכנס, תגיד לי מה אתה רוצה. אומר, תראה מה זה. רבי לעזר ראה ברוח קודשו. אדם שיש לו את המכשיר, היום ונורא, צעק עליו, בחור ישיבה, צעק עליו, צא תמה, צא תמה, תצא מפה, מה אתה מסתכל?
איפה אתה מסתכל לך, חברים יקרים? דיברנו עכשיו, שידוך. אדם פגע במשודכת. מגיע לסטפלר, אומר לו, אני לא יכול, אתה לא יכול לעזור לך. פגעת בבן אדם לחברו. ביקש סליחה, רשם עוד פעם את השם שלו לסטפלר. אומר לו, עכשיו אתה תתחתן. וככה זה היה. זה כוח של ויתור, חברים. לוותר. שלא יהיה מצב שאדם, השם מחזיר אותנו בתשובה, שאנחנו נגיע ליום הכיפורים ויש לנו קפד על בן אדם. שעד כל אחד יגיד, אני מחלתי. משמיים תבינו, אין נשק הכי חזק בעולם כמו ויתור. שזה רב אחד, שהיה את ההפגנה לפני חודשיים, ונסתמו הרבה כבישים. רב אחד, היה לו הרצאה ביה במלח, עשו מלון, עשו איזה יום של חזרה בתשובה. סמינר לחזרה בתשובה. הוא פחד, ראה כל הכבישים פקוקים, יצא כמה שעות לפני הזמן לאזור יה במלח. הוא מגיע, למזלו הטוב, כל הכבישים היו פתוחים. הגיע, היה לו שעתיים, שלוש עד שהמלון נפתח. עם הסמינר, עם הכל. מה הוא יעשה? מסתכל בחוף, רואה כל החוף אין אדם. אמר, אני ירד, יישב שם. ירד, יישב, מכינה. יישב, ירד, יישב בחוף. רואה נפש חיה, אבל רואה בחור אחד. תודה רבה. כן. כן. רואה, תודה רבה. רואה איזה בחור אחד, דתי, יושב בים. בים המלח, אומר לו, מה אתה עושה פה בחור? אתה באת מזה, סתם, דיבר איתו. אומר לו, אני אספר לך, כבוד הרב, מה קורה. אומר, אני עובד בתעשייה האווירית. באנו 25 חבר'ה, קיבלנו מתנה, חופש במלון בים המלח. עשו לנו מסלול של ג'יפים. הביאו את הג'יפים, היה חסר מקום אחד. מי ויתר? אני ויתרתי. עכשיו, מה אני אעשה? זה שלוש שעות נסיעה בג'יפ. אני בבית מלון, אין לי מה לעשות. ירדתי פה להסתכל על הגלים. אומר לו, תגיד לי, למה אתה ויתרת? אתה לא נראה לי איזה רב אחד שאתה מבטר. אומר לו, שמעתי איזה רב אחד שהוא כל הזמן מדבר בערוצים על ויתור. אמר לו, מה השם שלו? אמר לו, כך וכך. אמר לו, זה אני. היה בדיוק אותו רב. אמר לו, זה אני. אומר לו, מה, מהסיפורים שלי אתה ויתרת? אומר לו, כן. הוא כל כך שמח. אמר לו, זה אתה הרב? אומר לו, כן, אם ככה, קח את השם שלי, אני יש לי עבודה טובה, יש לי פרנסה טובה, אבל לא מצליח בשידוכים. אמר לו, אני מברך אותך שתזכה מהר בשידוך. ואז הרב מגיע למלון, היה אחד שהגיע למלון וביקש ברכה לגיסתו. שואל אותו, מה יש לגיסתך שאתה רוצה ברכה? הוא אומר, היא גם לא הולך לה בשידוכים. הוא אומר, היא הייתה צריכה לבוא לסמינר או למלון, ויש לו 8 ילדים לבן אדם הזה, והחליטה לעזור לו לשמור על 8 הילדים בבית. ויתרה על המלון. אמר, מה, כזו גיסה יש לך? מה השם שלה? תביא לי את הכתובת שלה, את הכל. רץ מיד לים, גמר את ההרצאה, חיפש אותו אם יישאר. עדיין הוא היה. אמר לו, בוא, בוא, אדוני, אני רוצה להפגיש ביניכם. עשו פגישה, אחרי שבועיים שלוש, ראו שזה מתאים, ונשפך שם שידוך. אומר, תראה מה זה ויתור. אדם מוותר. אדם אומר, אני אוותר, מה אני ארוויח? אף אחד לא מבין מה זה כוחה של ויתור. שבוע שעבר דיברנו על הבן או הבת של מרן, רבנו עובדיה יוסף, דיברנו על הסיפור הזה, שהגיע והבן שלו קיבל, הנכד של הרב, הנכד נכדה, קיבל את המחלה הארורה, לא יודע מה זה היה, והגיעו מים עד נפש. הוא היה רץ ממקובלים, רבנים, מקום למקום. הרב עובדיה כבר לא יכל לראות שכל הזמן הצאצא שלו מתבטל. קרא לו, אמר לו, די, כמה אתה רוצה? שב, תלמד. אומר לו, הרב, מה נעשה? אמר לו, תקבל עליך קבלה, תחזור בתשובה. קיבל. אומר, אבא, קיבלתי. היא הבן, הבת. ואז סיפרנו שבוע שעבר, שהנכד של הרב, הנכד או הנכדה, הגיעו כמעט כדי כסיסה. בא לרב, אומר לו, הרב, אמרת קבלה, קיבלתי קבלה. אבל תראה, זה לא עוזר. אמר, עכשיו זה עבודה שלי. הרב הגיע לבית החולים, 20 דקות בכה. אומר לו, הגזרה התבטלה. עכשיו, אתה תראה שהילד ירגיש יותר טוב. ועברו ימים קרוב ל-30-40 שנה מהמעשה. ויום אחד הגיע הנכד הזה עם הילדים שלו, כבר התחתן והביא ילדים. וחם עובדיה שראה אותו, אמר עליו את הפסוק, ראו פניך, לא פיללתי. והנה, הראה אותי אלוהים
גם את זרעך. אוי, איזה שמחה. אבל, פה אבל גדול. אמר לו, בוא תשמע. וכל זה למה? בגלל שאבא שלך, אבא שלך, קיבל קבלה בתשובה. בשביל זה זה עזר. אי אפשר לקבל ישועה בלי לקבל קבלה. מוריי ורבותיי, רוצים לעבור את יום הדין? ראינו מה היה, רואים מה קורה. רוצים לעבור את יום הדין? צריך לקבל קבלה. ומה לנו יותר גדול מהקבלה הזו של לזרוק את המכשיר הארור הזה? את המוגן, את המפוקח, את כל המכשירים האלה, לזרוק אותם. לקחת רק מכשירים כשרים, רבותיי. להיזהר בין אדם לחברו, לכבד אחד את השני. לכבד רבותיי, לכבד אחד את השני, לוותר אחד לשני. להיזהר, יש הרבה אנשים באים אליי, ולהרבה רבנים, להבדיל ממני, גדולים ממני. ומוקים, מוריי ורבותיי, מסכת צרות, לא שמעתם כזה. מסכת איסורים. ואני שואל אותו, איזה גיל אתה? אומר לי, 40, 50, 60. רווק, לא נשוי. מלא צרות, מכף רגל עד ראש. אני אומר לו, מה, ואין לך שידוך? אומר לי, אין לי, אני מכיר עדיין בשלבים. ואני אומר לו, נו, ומה עם ההלכות של הבית היהודי? לא מיני ולא מקצתי, והמבין יבין. אני אומר לו, אם אתה עוסק בקרת, אז איך אתה חושב שלא יהיה לך אסונות? אנשים מתעסקים עם קרת. יש לו חברה, עבירה, מתעסק עם קרת. ואומר, למה אני סובל? למה אני סובל? צריך לחזור בתשובה. מי שעשה מעשים מגונים כאלה, שיחזור בתשובה. זה דבר ראשון. היום, מתקשר ליהודי, אומר לי בחוץ לארץ, יש בן אדם מוכה ובאמר, מחוץ לארץ, אני אפגש. אמרת לו, תשמע, מה לעשות? אמרת לו, שלושה דברים. שבת הוא שומר, אמר לי לא. טהרה שומר, אמר לי לא. שיעורי תורה שומר, אמר לי לא. אמרתי לו, תגיד לו, רוצה ישועה? שבת, טהרה ושיעור תורה. אם אין את זה, אין מה לגשת. אין מה לדבר. רק חס וחלילה לגויים, מכה אחרי מכה לגויים, צרה אחרי צרה. מי שמתעסק עם קריטות, כמה צריך להיזהר מהדברים האלה היום ונורא? כמה צריך להיזהר? אני שמעתי השבוע, דיברתי על יש שמר הבא, שזה סגולה מדהימה. אתם לא תאמינו. אם אדם ישב ויקרא נשמת כל חי, אמרנו, הקדוש ברוך הוא, מה קרה? הבוקר טוב, מה זה הנשמת כל חי הזה? מה אתה קורא לי נשמת כל חי? אומר לו, אבא, אני רוצה ישועה. אני רוצה ישועה. לכן אני קורא נשמת כל חי, על מה? אבל לא קיבלת הישועה. אני קורא נשמת כל חי כדי לקבל את הישועה. כתוב בפסוק ככה, מי הקדימני והשלם. אתה מקדים אותי? אני לא אשאר חייב. אני לא אשאר חייב. סיפר לי השבוע היהודי, שהשם תן לו כוח, שכל חודש הוא אוסף את הילדים שלו. תשמעו איזה יופי. לוקח אולם, מביא תזמורת, כפי יכולתו, וסעודה, הם מבשלים, וכל הילדים, כל הצאצאים באים, ומה הם קוראים נשמת כל חי? מה הם אומרים? מודים על החודש וצועקים על האבא. הוא אומר לי, כל השבוע, הסתפק ערב ראש השנה איך לעשות את זה. איך מותר להביא תזמורת ולעשות, זה ערב יום הדין. אבל דיבר איתי, אמרתי לו, אני אתן לך, אשמחת למה שאתה עושה. אמרת לו, רב אחד ליטאי סיפר לי, שהייתה להם קרובת משפחה שלא מתחתנת. הם שמעו שיש סגולה, מי שיגיד אלף פעם נשמת כל חי, מה שיבקש יתקיים. מיד היא למדה בסמינר, 50 בנות לומדות בסמינר. ביקשה שכל אחת תפיץ לעוד אחת, 10 פעמים נשמת כל חי. כל אחת תפיץ. גמרו תוך כמה ימים, 1,000 נשמת כל חי. הפלא פלאים, אומר לו אותו רב ליטאי, תוך שבועיים, בת שכל השערים סגורים לה, כל השערים סגורים לה, נפתח לה המזל. אומר, תראה מה זה. אדם עוד לא קיבל ישועה. מקדים להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, רגע, אבל מה תודה? לא קיבלת ישועה. אבא, אני אומר לך תודה עוד לפני שהבאת. זה כבר סגולה גדולה לקבל ישועות. אמרתי, אני חייב להגיד לכם את זה. אני רוצה לחזק, אני יודע שיש הרבה הרבה מידת הרחמים, בפרט אתמול, היה הרבה רחמים גדולים בשמיים על עם ישראל. והולך להיות בעזרת השם שנה טובה לכולנו בעזרת השם. ואני ניסיתי קצת לברר למה זה כך. אז אמרו לי שיש הרבה אנשים שהם צדיקים ולא נכשלים באבון עידה, השם רחם, והם מביאים חרון אף היום ונורא לעולם. ואנשים פשוט לא מבינים מה זה. לפני קרוב ל-10 שנים הגיע אליי יהודי בעל בית,
אומר לי שהגרוע מכל, אשתו הצעירה, אולי ל-30, חטפה את המחלה. סיימתי את השיעור המרכזי בחוץ נעים. אני אומר לו, תגיד לי, אדון ספרדי, תמים. האדון, אישה, אשתך שומרת הלכות הבית היהודי? זה סתם ספונטני, אני שואל אותו. אומר לי, לא. אומר לי, זה חובה? שום מה זה? זה חובה? מה זה חובה? זה קראת! אומר, לא ידעתי. אמרתי, טוב, אם ככה אני אדאג שמישהי תלמד את אשתך. פלא פלאים, אתם לא תאמינו. אשתו התחילה לשמור את ההלכות. מי אז שהשם ישמור ויגן אלף המגן, עברו 10 שנים. אני עד, המחלה נעלמה. 10 שנים. 10 שנים. אין את המחלה, מה קורה? אנשים מבינים מה זה? מה זה? רבותיי, זה קרץ. מי שלא נזהר, חס וחלילה, ים בת עד נחר. לא עלינו. רבותיי, לעשות תיקון. אתם לא מבינים כמה חרון אף השם. יש לגויים, לגויים, לגויים. גמרא כותבת בר מינן. תראו מה הזוהר. הזוהר כותב 3 דוחים את השכינה. תראו, אני קורא לכם את המילים. ובני האדם מתפללים והשם לא שומע את תפילתם. וגורמים גזרות רעות בעולם. ומי הם? אחד מהם זה שאשתו לא הולכת לבר מינן, לא שומר את הבית הידי. אומר הזוהר, אין לך תומה יותר חזקה מזאת. קשה מכל התומות, זאת אישה שהיא לא שמרה על ההלכות. ומי שמתקרב אל האיש, נטמע. ובכל מקום שהולך, השכינה בורחת ממנו. שרבה, השם הרחם, גרושים, גרושות, השם מחזיר אותי בתשובה. למה אני אומר צריך להיזהר מכל מיני אתרים? באים אליי אנשים מחוץ לעיר. הרב נפלתי משם, הרב נפלתי משם. אומר הזוהר הקדוש גורם חולאים רעים על עצמו ועל מי שיביא לעולם ונטמע בכל לבריו. והילד הזה יטמא השם הרחם כל ימיו יהיה בטומאה. שהרי בניינו מטומאה. ואומר הקדוש ברוך הוא לא נחתם גזר דינם. של שבט יהודה ובנימין, אלא הלבון הזה ניעוף מכללו הנידע. ואמר הקדוש ברוך הוא, על הכל אני כובש את כעסי, ועל הזימה אני כועס, והרני מוסרה למלכויות חס וחלילה. ומי שפוגם באבון הזה, כאילו עבר על 10 הדיברות. 10 הדיברות. ואמר רבי סמלאי, כל מקום שאתה מוצא פריצות, הדרלמוסיה באה לעולם והורגת טובים ורעים. היה לי חבר, היה ככה בן בית אצל רבי לזר. הייתה שכונה בירושלים, כל שבוע, שבועיים, איזה צעיר או צעירה מתה. הוא היה מאוד מאוד כואב לו. נסע לרבי לזר. רבי לזר היה בבאר שבע. אומר לו, אני מסתכל על השכונות, ואני רואה שהשכונה הזאת, יש שם עולים ועולות חדשות, חדשים ועושים דברים מגונים. אמר לו, אם אתה תקפיד, שיש שם חבר'ה, שיתפלו בדברים האלה. שלא יתעסקו, תראה שהצרות ילכו משם. וכך הוא עשה. כך הוא עשה. והרבה מהצרות מהמקום הזה הלכו. כמה צרות. תראו תנא דבי אליהו, גמרא מזעזעת במסכת שבת. מעשה בתנא, או אמורה, תלמיד אחד, שלמד הרבה תורה, תנא, וקרא הרבה, ושימש הרבה תנאים ואמוראים, ומת בחצי ימיו. והייתה אשתו נוטלת את התפילים ונכנסת לבתי מדרשות ובתי כנסיות ואמרה כתוב בתורה כי הוא חייך ואורך ימיך. בעלי למד תורה, שנה הרבה, שימש תלמיד חכמים, מפני מה מת בחצי ימיו? ולא היה אדם מחזירה דבר. עד שבאתי אצלה, אומר אליהו הנביא, ושאלתי אותה, ביתי, בימים פלוני אלמוני, איך הוא היה איתך? אומרת לו, התרחק. בזמן הפלוני, שעדיין את לא וכולי, לא לגמרי, מה הוא איתך? אמרה, הוא לא כל כך נזהר. אמר לה, ברוך המקום שהרגו. שנאמר, ואלישה בנידה תומתה לא תקרב, כל קרבה במשמע. אתם יודעים שחכם עובדיה פוסק, שאם אדם לוחץ יד לאישה, לא מתוך שלום, מתוך אהבה, זה נקרא יהרג ואל יעבור, הרבה מהפוסקים. זה אביזריו דגילוי עריות. אביזריו. אדם אפילו לא עשה מעשה. אדם נשק או חיבק ערווה. זה יש שומרים שחייב על זה נאמר יהרג ואל יעבור. יהרג ואל יעבור. אז אלה שיש להם אייפונים. השם ירחם.
השם ירחם, איך אמר רבי דוד אבו חצירא, יבטא לחיים טובים. טומאת האייפונים מונעת ממלך המשיח לבוא לגאול את ישראל. ככה אומר, רבי דוד אבו חצירא, זכותו יגן עלינו ועליכם. הוא בא במשנה בשבת, ברוך הבא, על שלוש עבירות. בראש השנה הרב משה צדקה היה פה. כן. חזן שעולה ויש לו אייפון, מה לעשות? אם אדם אוכל טרף, תיתן לו לעלות חזן? אמר לו, זה כמו שאדם שאוכל נבילות וטרפות, לא תיתן לו להיות חזן. כך אמר לו הרב משה צדקה, שמחזיר אותי בתשובה. ובא במסכת שבת על שלוש עבירות נשים מתות לגויים, גויים, בשעת לידתן. לא כתוב, מה כתוב? שימו לב חברים, לא כתוב שאינן שומרות. כתוב אינן זהירות. שאינן זהירות, הן שומרות את ההלכות. אבל צוחקות. השם מרחם. כמה פעמים היה לי פעם קרוב, וזה בניין. הלכתי אליו, אני רואה ילד טוב, חמוד. לא יודע, הפריע קצת. אז הוא אמר לי, זה פושע. אמרתי לו, מה? אתה קורא לבן שלך בילד בגיל 12-13 פושע? אמרתי לו, איך הוא לא יום אחר פושע? אמר, לי, זה לא שווה כלום. מה? הוא עצמו היה בעל תשובה, חליפה ומקבט. בסוף הילד הזה יצא מסכן, היום ונורא, עד היום בגיל 40. מסכן, עובר ברחובות, רווק, אין לו כלום בחיים. שני הילדים שלו, ואז עד היום, שמו, לא הבנתי. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לי להבין, כנראה האבא הזה, הבעל תשובה, הוא לא שמר את ההלכות בתחילת דרכו. ואז הוא היה רואה את הבן, הוא היה, הלב שלו היה נחמץ. היה יודע שהשם מרחם, השם מרחם, הוא גרם לילד הזה השם מרחם, והוא ידע שילד הזה, השם יעזור איך הוא בא לעולם, הוא כבר ניבא מה יצא מהילד הזה. אני הכרתי אדם, משפחה גדולה מאוד בארץ ישראל, מאוד גדולה, שיש לה ילדים גדולי דור מזכה הרבים. וזה פלא פלאים, חלק מהילדים, השם מרחם, יחזיר אותם בתשובה, וחלק ילדים מיוחדים. היה יהודי שפעם שמע, שמחזיר אותי בתשובה, שמע את אחד מבני הבית שם שאומר שעד ילד מספר כזה הם לא ידעו את ההלכות. היו אותו הולכים למקווה, אבל לא ידעו את הפרטים. וזה פלא פלאים. אחרי זה עשיתי חשבון, מהילד עד הילד הזה באמת הוא הילד בעייתי. מהרגע שאמא ידעה את ההלכות טוב, יצאו לילדים טובים. תראו כמה צריך להיזהר. ובא ברוקח, תלמיד אחד נפטר ולא היו עשרה במיטתו, ללוותו. התחיל חברו חסיד לבכות, זו תורה וזו שכרה? בא בחלום ואמר לו, חברי, לא הייתה לי עבירה, למעט עבירה אחת, פעם עברה אשתו בזמן מסוים ונגע בבגדיה, כנראה בכוונה, וגבו את חובו בשעת מיטתו שלא יהיה מניין שילווה אותו. זה הדין בשמיים. כמה צריך להיזהר, כמה. היה מעשה עם הרב שרבי, מורי ורבי עטרת ראשי, שהגיע זוג, שהפכו את העולם להיפקד. כלום, גורניש, אין. אמר להם מישהו, בואו תנסו, יש אחד גדול בירושלים, קוראים לו הרב שרבי. הוא אמר, אני לא כל כך מאמין ברבנים. אמר, לא מאכפת לך, תבוא. הביאו אותם לרב, הוא מסתכל על הרב, הרב היה קודש קודשים. ואדם רחוק. אמר, כנראה זה רב אמיתי. רב שואל אותו, תגיד לי, הלכות הבית היהודי אתם שומרים? אמר לו, לא. אמר לו, אני מבטיח לך, אם אתה תשמור, תוך 9 חודשים או 10 חודשים, אשתך בתאומים, נפקדת בתאומים. הוא ראה, הבין, הרב לא היה משחק, הרב היה מלאך. אמר, קיבלתי. אמר לאברך שהביא אותו, אתה מהיום מלמד אותו הלכות. ותביא רבנית, לא רב, רבנית תלמד את אשתו הלכות. וככה היה. מוריי ורבותיי, אחרי 10 חודשים, הגיע אדם עם 2 תינוקות קטנים למקובלים. אמרו לו, מה אתה רוצה? הוא אומר, אלה נולדו מהברכה של הרב, אני רוצה שהרב יישב השניהם סנדק. ברוך הבא כבוד מורנו ורבנו. אמר, אני רוצה שישבו, יישב סנדק. ואז הרב כמובן לקח את המצווה ונתן למישהו אחר, אמר, אני לא הולך לשבת פה סנדק, על כל אחד ואחד.
ותראו, הבעל שם טוב כותב שהוא עבר בטורקיה. אומר, אתם יודעים בטורקיה איזה חכמי ספרד היו? אומר, ותדעו לכם, כל זה בגלל אנשים, שאנשים שלהם היו מדקדקות בהלכות הבית היהודי. לכן הם זכו לכאלה יהודים, כך כותב על זה. אומר, בלמד זה עבר בערים אחרים. אומר, היה שם הילדים, השם מרחם. אומר, כל זה הגיע בגלל ההורים. היה יהודי גדול, קראו לו רב יהושע שושן, אתם לא הכרתם אותו. הוא היה מזכה הרבים גדול, הייתי לומד איתו 7 שנים. ובקום אחרי 6 הימים, הוא היה אחרי על כל בית לחם. והוא היה מספר לי, הוא לא, היה שומע יהודיה נמצאת באיזה כפר, לא עושה כמו היום רעש, הוצאנו יהודיה, הוצאנו זה, שום דבר. היה לוקח את הג'יפ, מתאים את הנשק, לוקח איתו 2-3 חיילים, בא בכוח מוציא אותה. עשרות בנות הוא הוציא, הכל בשקט. הוא אמר לי, תראה, אנשים סובלים מהילדים, אבל מי סובל? ההורים אשמים. אם ההורים היו שומרים את ההלכות, הם לא היו מגיעים לכך. אני אסיים, היה בבית החולים קיבוצניק אחד שוכב, והנה באים רבנים, משרתים אותו, באים לבקר אותו. התפלא, פלו. הוא אומר, תגידי, מי אלה? אני לא רבן, הבנים שלי. איך יצא לך, אתה בקיבוץ, אוכלי חזיר, שקץ ועכבר? אומר, אתה לא יודע, אשתי ניצולת שואה. ואמא שלה זרקה אותה מהרכבת. אמרה לה, ביתי, אל תתחתני עם אף אחד אם לא ישמור הלכות הבית היהודי. ושהייתה בקיבוץ, היא אמרה לבעלה, אתה רוצה להתחתן איתי לזוג שלה? בתנאי שתשמור את ההלכות. אמר לה, אני מוכן. אומר, ותראה, אנחנו בקיבוץ, שמרנו את ההלכות, ויצאו להנו כאלו תלמדי חכמים. רבותיי, 10 ימי תשובה, כמה אנשים עמי הרצות לא למדו את ההלכות ונכשלים בדברים נוראים. מה אמר מרן רבן עובדיה יוסף? אני שמעתי אותו מפורש. אמר, אני באתי לשכונה, לא רוצה להגיד את השכונה, ודיברתי שם בהלכות הבית היהודי, רוב השכונה לא ידעו מה זה פרט חשוב בהלכות הבית היהודי. רוב השכונה, ככה אמר לנו הרב עובדיה. ואחד מגדולי הדור, שהתחתן אשתו לידע טוב את ההלכות. אם לא שהרב לפני זה שאל אותה. מוריי ורבותיי, אדם לא יסמוך על אשתו. ישלח אותה לרבנית מומחית. יש הרבה אנשים, יש להם חברה. חברה, עבירה. קראת! מה זה חברה? קראת! זה בר מינן. צריך לחזור בתשובה. וגם מי שיש לו חברה בכיס, אייפון, זה גם בר מינן, השם מרחם. הרב קניבסקי, היום פרסמו שם הרב קניבסקי. איך אפשר לעבור את יום הדין ואדם יש לו מכשיר כזה? לעשות עקדה, לשחוט את הפלסטיק, לא בן אדם, פלסטיק תשחטו. הקדוש ברוך הוא יעזור לכולכם, כולנו, שיהיה לכולנו שנה טובה ומבורכת. אמן, כן, יהי רצון. גזרות טובות, ישועות ונחמות. אמן, כן, יהי רצון. יש פה אישה עם משפחה עם 5 ילדים, אין להם איך לעשות את חג הסוכות. מי שיכול לתמוך, תבוא עליו ברכה. חיים ביטון יעבור ביניכם. ביטון יעבור ביניכם. יישר כוח. בכבוד כבוד מורינו ורבנו. חזק וברוך. תחילה מהרב, תחילה מהרב, תחילה מהרב, הרבה שהרב הגיע, לא רבה, תודה, תודה.